בגזר דין אומלל. אין ספק שאלאור עזרי היה צריך לצאת מכאן מבית המשפט כגיבור, כמנצח. וכל תוצאה אחרת מלבד יציאה שלו מבית משפט כגיבור היא תוצאה אומללה, היא פוגעת בעם ישראל, היא פוגעת בכושר ההרתעה של חיילי צה"ל. ריבונו של עולם, על מה אנחנו מדברים? על חייל שהרג מחבל? זה תפקידו של חייל.